שלום לכם. היום אנחנו נפסל מבצק סוכר. עדיין לא הראיתי איך מפסלים את זה. האמת, לא התפסלתי בזה יותר מדי. אבל החלטתי שננסה לנסות, וחשבתי שכדאי שננסה ביחד. בשביל זה יש לי פה כמה כלים. הכלים האלו אפשר לקנות, זה מהכלים הפשוטים ביותר. הכלים האלו הם מפלסטיק, אפשר לקנות גם כלים דומים ממתכת. אני לא ממליץ לקנות כלים מעץ, משום שהם גסים יותר. הכלים מפלסטיק הם יחסית יכולים להגיע לדקויות. הכלים האלה מאוד זולים, וזה יסייע לנו לעשות דברים מסוימים. עכשיו, היום אנחנו נכין את פועדור. אחד מהדברים שהכי הכי קל להכין, הצורות מאוד מאוד בסיסיות, גם מי שעשה את הסרט עשה את זה בצורה מאוד מאוד בסיסית. בשביל זה אנחנו צריכים צבע צהוב, בצק סוכר צהוב. דרך אגב, יש עוד חברות שמייצרות בצק סוכר, אני בחרתי את החברה הזו. קצת מצבע כתום, או לחילופין עוד יותר, עוד פחות אדום. קצת מהשחור. ובכדי שנוכל ליצור קד, אנחנו נשתמש גם בכחול. טוב, אנחנו מתחילים. יש אפשרות לעשות באמת, כמו שהדברתי, עם הכתום, ויש אפשרות עם האדום. אני אבחר אולי קצת גם מהאדום וגם מהכתום, בכדי לערבב עם הצבע הצהוב. למה אני בכלל רוצה לערבב צבע צהוב עם כתום? והשפוע הדוב הוא לא באמת בצבע צהוב. הוא בצבע צהוב מלוכלך, אולי צהוב כתום קצת. עכשיו, ההבדל בין בצק סוכר לבין פלסטלינה, חיימר קל, או כל חומר אחר, זה שזה מגיע בתור משהו קשה וקצת אפילו מתפרק, וככל שלשים אותו יותר, אז הוא מתחיל להיות רך. הוא מתחיל להיות עד כדי כך רך שהוא נדבק לידיים. בשביל שנתגבר על הדבר הזה, אז אפשר לקחת קורנפלור, בעצם זה קמח תירס, ולשים טיפלה קורנפלור, ואז בעצם זה ימנע את ההידבקות לידיים. לי זה לא כל כך מפריע, לכן אני לא אוסיף את זה. אתם רואים? זה הצבע ההתחלתי, הצבע הצהוב הרגיל. זה הצבע שאנחנו רוצים לקבל, פחות או יותר, הוא יותר כתום. עכשיו, אני אמשיך להרבב, להוסיף עוד חומר, כי פה הדוב הוא קצת שמנמן, אז אנחנו צריכים הרבה חומר של הבטן בעיקר. אז לפני שאנחנו בכלל מתחילים לעשות את כל הצורות, אנחנו מתחילים בערבוב צבעים. חיקה. דרך אגב, אחרי שאתם סיימתם את היצירה שלכם בבצק הסוכר, אתם יכולים להשאיר את זה על המדף, לא במקרר, על המדף. אתם יכולים להשאיר את זה למשך לפחות שנה. זאת אומרת, מהרגע שסיימתם את היצירה, שנה שלמה זה יכול לעמוד ולא להתקלקל, ואתם יכולים לשים את זה על עוגה, או אתם יכולים לשים את זה סתם לתת את זה כמתנה למישהו שיוכל, אני לא יודע אם ממש תסלחו לראות את האוכל את זה, אבל זה די מבאס להכין משהו ואז מישהו בא ואוכל לך את זה. טוב, אני מוסיף כל פעם אני מוסיף צבע, עוד כתום ועוד כתום, ולפעמים קצת אדום. היום יום שישי, הכי כיף, לפני שבת, טוב, משהו מתוק. טוב, אני די מרוצה מהצבע, עוד פעם אני מראה לכם את ההבדל. צהוב רגיל, קצת בוהק, צהוב, פו אדום, בסדר? בואו נתחיל את הצורה. טוב, ראשית, ופה אנחנו צריכים למהר כמו בחימר קל. חימר קל צריך לעבוד מהר כדי שזה לא יקשה לנו באוויר. פה אנחנו יכולים לקחת את הזמן, אבל גם פה, ככל שאנחנו עובר הזמן, החומר מתקשה. צריך לזכור את זה, החומר מתקשה, ואנחנו לא רוצים שהוא יתקשה לנו באמצע. טוב, אז החתיכה הכי גדולה, קצת פחות מחצי, קצת פחות מחצי מכל מה שהכנו, ילך בכלל לבטן. לא, בעצם אנחנו צריכים הרבה חומר רק לבטן. הבטן, יש שתי אפשרויות איך לעשות את זה. צורה מספר 1 וצורה מספר 2. אני מעדיף צורה מספר 2, כי הבטן היא נראית קצת כמו ביצה, אבל צריך לזכור שהיא תהיה כמה שיותר עגולה. בואו נתחיל.
קודם כל מתחילים תמיד בעיגול, ואחר כך צורה מספר 2 בקצה. אתם רואים? צורת ביצה. צורת ביצה זה צורה מספר 2. עכשיו אנחנו נמשיך לחולצה שלו. החולצה שלו היא בצבע אדום, אבל האדום שאני קיבלתי פה בחבילות הוא קצת חיוור. בשביל שהוא לא יהיה כל כך חיוור, אני אוסיף לו טיפה לשחור. למה אני אוסיף לו טיפה לשחור? ממש קצת, אבל לא יותר מדי. בגלל שהצבע השחור הוא מכה, הוא קצת מחיה צבעים חיוורים. בגלל שזו חבילה חדשה, אז זה קצת קשה. אתם רואים? אני לא שם יותר מדי שחור. ועד הבא, אני מוסיף עוד קצת אדום. אולי אני אוסיף אפילו קצת כתום, בגלל שאין לי אדום מאוד מאוד חזק, אני רוצה צבעים חזקים. הכתום הוא צבע חזק. הכתום הוא צבע חזק, אני אוסיף אותו. קצת שחור, קצת אדום, קצת שחור, קצת כתום, ונתחיל להרבה. לוקחים צבע אדום בשביל, בשביל החולצה. האמת זה לא אדום, זה קצת ורוד. אבל אני מקווה שאתם תצליחו להשיג צבע אדום. אני במקרה הזה מוסיף את זה קצת כחול בשביל שזה יקבל קצת גוון יותר כהה. כי בכל זאת, ורוד זה קצת בהיר מדי. עדיף לי לקחת שזה יהיה צבע אחר, אבל לא יהיה צבע ורוד, כי הוורוד יהיה מאוד בהיר. טוב, אני לקחתי חתיכה אדומה. האמת, זה לא אדום, זה ורוד. אני מציע בחנות למצוא כמה שיותר אדום, כי החולצה של פה אדום היא לא ורודה, היא אדומה. אצלי כרגע אין אדום, אבל אנחנו נסתפק במה שיש. אני עושה צורה מספר 2 גם מהצבע הוורוד הזה. ומה שאני עושה, אני שם אצבע בתחתית, בחלק השמן של צורה מספר 2, שם אצבע בפנים, ככה, מחזיק עם, עם האגודל, וכל זמן שהאצבע בפנים. ועם האצבעות האלו אני פשוט מסובב כל פעם. למה אני מסובב? כי ככל שאני מסובב יותר, האצבע שהיא במרכז של מספר 2, בחלק השמן אני מזכיר, ולא בחלק הדק, אז האצבע היא כל פעם מעמיקה פנימה. טוב, אני חושב שזה מספיק לי בשביל החולצה. עכשיו אני מצמיד את החלק עם החור לחלק היותר דק של צורה מספר 2 של הגוף. זאת תהיה החולצה. גם רוצה להשתתף. אני לוקח שתי חתיכות קטנות, אדום ורודות במקרה שלנו, ואני עושה מן המספרי 3. 3 דקים. אחר כך בקצה של השלוש, אני מועך קצת, ואני מנסה ליצור כמו מעין משולש בעצם ארוך. זה יהיה החלק של החולצה שלו, החלק הזה של החולצה שלו. אותו דבר, שתי הצורות, מועך קצת, ומנסה ליצור צורה של משולש. אחר כך אני לוקח עוד שתי חתיכות שוות, כמובן, ואני עושה ממספרי 2. 2 ארוכים. זה אלה שרוולים. עכשיו נשתמש קצת בכלים אם נרצה. לוקחים עוד שתי חתיכות. ואנחנו עושים מהם מספרי 4. אתם רואים? אחרי שסיימתי לעשות את מספר 4, אני קצת מקפל אותו. זאת תהיה הרגל השמנמונת שלו. ואני מציב את זה בתחתית הגוף. עכשיו אני עושה את הרגל השנייה. שתי רגליים לפרו אדוב.
אני קצת מועך בקצה של הרגל כדי שזה יראה שיש לו באמת כף רגל קטנה. זנב עגול, קטן, מספר אחד. טוב, הידיים זה החלק הכי קל, זה מספר 2 ארוך, אפשר לעשות בעצם גם מספר 4. אנחנו יכולים לעשות איזה גודל של יד שאנחנו רוצים, אני נגיד אוהב קצת ארוך. עכשיו אני עושה את היד השנייה. עכשיו החלק הכי קשה, לכאורה, זה הראש. הראש זה בעצם זה מספר 2, אנחנו בעצם מועכים את זה, אפשר למועך עם הסכין, פה, בשביל לקבל את השקע של המקום שבו יש את העיניים. בסדר? אפשר לעשות את זה גם עם האצבע, לא חייב כלי. בשלב הבא אני רוצה ליצור לו את הפה, פה קטן. אל תדאגו, זה יראה יותר טוב בסוף. אני בינתיים רק מתחיל את הצורה של הפה. ואני קצת מבליט את החלק העליון של הפה. למה? כי אצל פה רואים שזה כאילו בולט קצת. אני אחבר בינתיים. אני לוקח קצת מהצבע השחור. ממש קצת. אני אתקע את הידיים מדי פעם, גם בשביל שהצבע לא ידבק לצבע צהוב. ואני עושה צורה מספר 1, מוארכת קצת, ומדביק את זה בקצה העליון, זה בעצם האף שלו. חמוד. עכשיו, העיניים זה החלק הטריקי, זה לא סתם שני עיגולים, אלא זה כמו מספרי 4 קטנים, ובעצם זה, העיניים שלו הן מוארכות קצת. אם אנחנו נעשה עיגול, זה לא ייראה כמו פה אדום. וגם אם נעשה את זה גדול מדי, גם אז זה לא ייראה כמו פה אדום. פה אדום, העיניים שלו הן ארוכות ודקות. אל תדאגו לטעות, אם אתם טועים, בחומר הזה אפשר להוציא את הצבעים, אז גם אם הייתה טעות, לא נורא, אפשר להוציא. במקסימום, אתם אוכלים את זה ומכינים חדש. עכשיו אנחנו הולכים, עושים שני מספרי 2 בשביל האוזניים, ואנחנו מדביקים את זה בקצוות. האוזניים תמיד הם בקצוות, הם לא במצח, הם לא בשום מקום אחר, הם בקצה של הראש מדובר בדור. וגם אצל בן אדם, הם נמצאים בקצה. טוב, יש לנו פה כבר את הצורה של פרו הדוב יחסית. אפשר תמיד לנסות להשקיע עוד, לעשות צדדיות, לעשות עוד ועוד ועוד דברים. זו הצורה הכי בסיסית של פרו הדוב. אנחנו נלך לצנצנת דבש. צנצנת דבש בעצם זה החלק הכיפי, הקל, בלי מתח ובלי דאגות. צנצנת הדבש אנחנו מתחילים בצורה מספר 1. עכשיו, אם אתם רוצים שהצנצנת שלכם תהיה מאוד מעניינת, אתם יכולים לעשות את מה שאני עושה, שזה לקחת ולעשות עיגולים לבנים לדוגמה, ולהדביק על הצנצנת, ואז אני אגיד לכם סוד קטן, מה עושים כדי שזה ייראה כחלק מהצנצנת ולא כסתם עיגולים שמודבקים. אז אחרי שיש לכם צורה מספר 1, אתם לשים קצת את הלבן, כי הלבן שלי במקרה שלי הוא כבר קצת מתפורר. התינוק לא מבין למה לא נותנים לו להשתתף. טוב, לשתי קצת את הלבן, הוא נהיה קצת יותר רך. אני מכין כמה כדורים, מספרי 1 שבא לי, בשביל לשים את זה על הקד. אז הנה מספר 1,
מספרי 1, עוד מספר 1. שימו לב שהמספרי 1 שלי שווים, הם לא 1 גדול, 1 קטן, אז עדיף לחתוך מראש צורות שוות. ככה אני עושה את כל המספרי 1 עד הקצה, עד שאני מקבל מספיק צורות 1. מה שאני עושה השלב הבא זה לגלגל פעם נוספת. כשאני מגלגל פעם נוספת זה נטמע בפנים, זה בעצם נכנס פנימה ואז זה נראה כמו ממש חלק מהכחול. ואת שאר הלבן מה אני עושה איתו? אוכל. עכשיו אני לוקח מספר 6 ואני עושה אותו לא יותר מדי ארוך, כן? מספר 6 ואני מחבר אותו בקצה, שם את זה מלמעלה ואז יש לי מעין צנצנת כזאת. עכשיו בשביל שלא יראו את החיבור יש טריק קטן, אז אנחנו בעצם עושים עכשיו מספרי 3 מוערכים ומאותו צבע שהכנו את פה הדור אנחנו עושים כאילו יוצא דבש מהצנצנת. כמה דבש אתם רוצים? אני נגיד רוצה רק שתי טיפות, זהו, לי זה מספיק. ככה נראה פה הדור בערך בתוך כמה דקות. אפשר לעשות אותו יותר מושקע עם כל מיני פרטים, או אם זה בנות, בטח בנות יצאו לעשות פרטיונים וכאלו. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה ומה שהוא אוהב. בהצלחה.